3.6. כלי רכב איטיים במיוחד, או מהירים, גמל, חיה דו-דרשתית, כלי רכב איטי, יעיל וחזק, מהירות מרבית 50 קמ"ש, מקרים מסוימים 80 ו-90. הלוואי ולכל אחד היה מאיתנו מודל 2000 דו-דרשתית. אפשר להשיג במקומות מיוחדים, אבל המחיר יקר. השאלה היא, האם אנחנו נרשה לעצמנו כלי רכב טוב? אבל המחיר, האלטרנטיבה, להיתקע ביותר גרוע. לכן אני ממליץ שתתקשרו אליי וננסה לסדר לפחות השכרה חד פעמית. גמל מונגולי. לאלפנט. או לאלפנט. חיה לא קונבנציונלית, אבל כלי רכב נהדר. זמינה בארצות כמו הודו, נפאל, בנגלדש. 5 מקומות לפחות, רישיון ג' במקרים מסוימים, אבל בהחלט הרישיון שלנו מתאים. שימו לב, חיה חזקה מאוד, אין צורך לעשות ביטוח, לא צריך לעשות, אפילו לא לחגור חגורה. מכונית העתיד, אין ספק. שלכם. דרך כביש נתיב, שוב שטח הפרדה. דרך כביש נתיב, שוב שטח הפרדה. דרך כביש נתיב. ג'ירפה. אחד מכלי הרכב הלא קונבנציונליים שאנחנו מכירים בשוק, אבל יתרונות רבים. שימו לב לקרניים. הג'ירף נושא זוג קרניים אימתניות, מה שנקרא. מפוספס, צבע מדליק, מהירות מרבית 110 קמ"ש. היינו רוכשים אותו, היינו לוקחים אותו. למה לא? למה לא? אני חושב שזה הרכב האולטימטיבי, וכדאי שנחשוב על זה מחדש. תשאלו את אולף הסקנדינבי. דוב גריזלי ארץ ישראלי, הבחירה האולטימטיבית. כלי רכב נייד, חזק, מלך על הכביש. כביש שטח, כלי רכב שטח, נוסע בכל מקום, בין 2 ל-4 ישן, ובחורף, חסכוני מאוד, לא זז. למה בעצם נטשנו את כלי הרכב בעלי החיים שהולכים על 4? תראו איזה חמודים מהם. להתקרבל איתם, לטפס עליהם. אולי היינו רעים כלפיהם. אולי זה הזמן לחזור אחורה לכלי הרכב של פעם, לנטוש את הבנזין, לנטוש את החשמל, להיות ידידותיים לסביבה. למה לא בעצם? תשאלו אותי למשל. גורילה את השפלה המערבית. גורילה. בעל חיים שהוא כמו בן דוד, הוא כמו אח. ננסה להבין אם הוא יכול להיות כלי רכב או לא. שאני אהיה כלי רכב שלך או אתה שלי. בסדר? מהירות מרבית, 110 קמ"ש, ביום טוב. ביום רע, 30 קמ"ש. בעל חיים נהדר, בייחוד אם לוקאס לא בסביבה, כי אז אנחנו חושבים שזה לא נכון. היי, מה נשמע?
25, 30, 50, 80, 90, 110. 25 הלך אל 30, עצר 50, המשיך אל 80, יצא אל 90, ומי נשאר אחרון? 110, 110.